היה לי תסקט, תסקט הציל לי את החיים. אם לא היה לי תסקט, לא יודע מה הייתי. זה מדינה שאי אפשר להסתדר, יהודים, ערבי, אי אפשר להסתדר. אני אוכל כי אני מעדיף להחזיק סקט במקום נשק. עכשיו עזוב את המקום הזה. אל תיתן למכות! אל תיגע בי. אל תיכנס לפה, אני אקרא אותך. בכלל אם עכשיו יפול פוטיל. נפל ליד הבית, כל הבית. רעד כמעט כל החלונות נשברו. בני זונות, הם לא מבינים. מה הם לא מבינים? שצריך למחוק את עזה. אבא שלי לא מתאים לך שאני חיה את החיים שלי. לא מתאים לו שלחתי מהבית בגיל 16, במיוחד שיש לי חבר ערבים. אבל לא נורא, לא אכפת לי. כי אהבה מנצחת. לכו תזדיינו בני זונות, לא שמה לכם זין, כולכם זונות.